תסגור לנו את הערב הזה, רעות הרץ, עם הקטע. מה תרצה לעשות שתהיה גדול? ערב טוב. לך תצלוב בשאלות. אחת כזו שתגרום לכם לתהות. חיממתי האוכל, התיישבנו לשולחן. הדודה, אני וילדי הקטן. אמא, תעשי לי פו. ואני... זה כבר לא חם, הדודה אומרת. היא בטוחה בשלה, אני קצת נזהרת. והוא מגיש אל הפה ופולט צעקה. חבל שלא חיכיתי עוד דקה. והיא, בטוחה בשלה, ממשיכה ושואלת. ספר לי מתוק, אבל כשתסיים לאכול, מה תרצה להיות כשתהיה גדול? נחנקתי. מהשאלה, ממנה, או סתם מהאוכל. ואולי כי הציתה בי תחושות מהאוכל. מה תרצי להיות כשתהי גדולה? הרי כבר שנים מעדדים לי את השאלה. מה תהי כשתהי גדולה? כשתהי גדולה. תנו לי גדול בשקט, ומכל הכיוונים. בלי הערות ובלי מבטים, ובלי לשאול אותי ולהגיד לי, בשעה טובה, גודל אצלך משהו בפנים? היה בא לי להגיד לה, אולי מספיק עם השאלה עמוסת המילים הזו, מלאת הציפיות, כזו שדורשת ממך משהו להיות. דבר כזה שיש לו הגדרה, שם ומילים, מן מקצוע שרק אותך הוא ירשים. הרי אם יאמר שהחלום שלו, כשיהיה גדול, הוא להיות מנקה שטיחים. תרימי גבה ותשאלי, מה שאוהבים אצלכם בבית? איזה תכנים? באיזה גיל כבר לא תשאלי מה תרצה להיות כשתגדל? כשתגלי שהוא התחיל ללמוד תואר ועלה על הגל? או כשתופתעי שהוא עשה אקזיט לפני גיל 17 בכלל? אולי כשתביני, כשגם הוא הקטן יצטרך בסוף להיות חייל, לשים בצד את המקצוע והשאיפות והמה אתה רוצה להיות, ולהצטרף אל הכלל, וחלילה להיות מוגדר חלל. חשבת פעם לשאול גבר בן 80, כשתגדל מה תרצה לעשות? למה לא? בגיל כזה כבר אין טעם להרצונות? אני אגיד לך מה הוא לא היה רוצה להיות. הוא לא ירצה לשרוד את החיים. הוא לא ירצה ללכת לעבודה בלי חשק מבפנים. לעשות את מה שכולם עושים, כי כולם עושים, לתת לבנק שיגדירו אותך כמה אפסים. הוא כן ירצה, כשיגדל, למשל, שהוא יאהב את מה שהוא עושה. שיהיה לו מרחב בחירה גדול כזה. שתהיה לו אמא שמחה ורגועה. ואבא ללכת איתו לטיול, לדבר ואפילו לשבת בשתיקה. הוא ירצה לכבוש את העולם, לדעת הכל מהכל, ליצור משהו חדש, לדעת שתמיד הוא יכול. הוא ירצה לבלות עם האחים, המשפחה הגדולה, החברים. הוא ירצה לצחוק וגם לתת לאחרים. הוא ירצה אהבה ולהרגיש משמעותי. הוא ירצה לדעת הסיבות לכל דבר, כי לא הכל שטותי. הוא ירצה לחקור, לגלות את עצמו, לגלות את השם. הוא יודע שבעולם הזה צריך לדעת להשתנות ולהתקדם. תרשי לי רגע להזהיר אותך, דודה, כשאת שואלת אותו כזו שאלה. בזמנך היה דבר, צייר, חקלאי וטייס תובלה. היום הקטנצ'יק עלול להגיד לך, חכי רגע דודה, ולפנות אל חברה שלו, הבינה. והיא תגיד לו מה מתאים לו, באותו מקום ולאותה שנייה. ואז הוא יגיד לך, אני רוצה להיות גרפיקאי, לא, מגדל הידרופוני, מטיס מזל"ט, שליח וולט, נהג ברכבת הקלה של תל אביב, דאטה אנליסט או פשוט יועץ. יועץ גנטי, יועץ שינה, יועץ תזונה, יועץ אישי, יועץ זוגי, יועץ תעסוקתי. אולי זה מה שהוא יעשה בחיים שלו, ישאל את כולם מה הם רוצים להיות כשהם יהיו גדולים. רק שהוא ירוויח מזה כמה שקלים. בואי נהיה ריאליים. ילד בן 3. בטח הוא יגיד לך, אני רוצה להיות כבאי, כמו סמי. או טייס כמו ג'ט. אולי בכלל ספר כמו אייל שרק אתמול אותו סיפר.
אולי הוא ירצה להיות חבר ביחידת החילוץ כמו זומה, או בתחום חינוך כמו אמא. אולי הוא ירצה להיות מלך כמו דוד, או מנהיג כמו משה. או אולי בסוף הוא ילך אחרי אבא ויהיה רופא. עברו כמה דקות של שתיקה, של בליסה, של בליעה. כמה דקות של עיכול האוכל, של עיכול השאלה. כמה דקות בהן בני גדל וכמה דקות, ובפיו יש תשובה. הוא הניח את המזלג, נעמד על הכיסא, וכמובן עוד לפני שסיים לאכול, רקע ברגלו ואמר בהחלטיות: אני כבר גדול!